אומר דוד המלך, משוד עניים אין כת אביונים אתה אקור, יאמר אדוני השיט בישע יפיח לו. אמרות אדוני אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל לארץ, מזוקק שבעתיים. אתה אדוני תשמרם, תצרנו מן הדור זו לעולם. סביב רשעים התהלכו, קרום זולות לבני אדם. אז ארבעה מילים האחרונות בפרק י"ב בתהילים מהם? קרום זולות לבני אדם. מה הכוונה של המילים האלו? מה זה קרום זולות? קרום עם כף, כף רשעים הם. קרום זולות לבני אדם. לא מובן מה הפירוש של המילים. מה זה סביב רשעים התהלכו? מה זה קשור? מסבירה הגמרא במסכת ברכות דף ו' עמוד ב', אילו דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. דהיינו, התורה והתפילה הם עומדים ברומו של עולם. כשאדם מתפלל, התפילה עולה לרומו של עולם. כשאדם לומד תורה, זה עולה לרומו של עולם. כשאדם מקיים מצוות, זה עולה לרומו של עולם. כשאדם נזהר מעבירות, זה עולה לרומו של עולם. ובני אדם מזלזלים. למה הם מזלזלים? הם לא יודעים שזה עולה לרומו של עולם. ולכן זה כתוב בלשון כזו משונה, קרום זולות לבני אדם. כי זה הבעיה, לא מבינים את זה. בני אדם לא מבינים זה ברומו של עולם, ולא מבינים שמזלזלים. ואז לא מרגישים את מה שכתוב בפסוק קודם. אמרות אדוני, אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל לארץ, מזוקק שבעתיים. כל מילה בתורה, כל מילה בתפילה, זה כסף צרוף. זה מיליונים, זה מיליארדים. וסביב רשעים תלכו, רשעים סביב, על יד זה מחפשים, מחפשים, אתה מחפש תיקח, אתה מחפש תחטוף. לא מבינים מה שזה. ולא רק שהתורה והתפילה עולים לשמיים למקום גבוה, יחד איתם אומר הגר"א, חלק מהנשמה עולה למקום גבוה ומקבל אורות עליונים עצומים. והפלא הוא שלא רק סביב רשעים מתהלכון שלא מודעים לזה, אפילו צדיקים שמודעים לזה, אומר רב חיים ויטל בספר שער המצוות, אבל לא מודעים עד היכן הדברים מגיעים, ולכן לא עושים את זה מספיק בחשק הראוי ובהתלהבות העצומה. עד כדי כך שהוא אומר לשון חריפה מאוד, הוא כותב שאם האדם תמיד כשהוא לומד תורה וכשהוא מתפלל, כשהוא מקיים מצווה, כשהוא עוסק בעבודת השם, יקפיד שזה יהיה בחשק גדול ובהתלהבות עצומה, בחשק גדול ובהתלהבות עצומה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. עד כדי כך, אם יתמיד בזה, וכפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי בתורה ובמצוות, כך יזכה לקבל אור עליון. זה הבטחה שהיא צ'ק עם כיסוי. כי מי אומר את זה? רב חיים ויטל זצ"ל בשם הארי זצ"ל. הארי זצ"ל, צריך לדעת, היה גדול בעלי רוח הקודש של כל הדורות האחרונים.